120 סיומים, בתוכם למעלה מ100 סיומי מסכתות ש"ס, בגמרא, ירושלמי, משניות, סדרים, ספרי מוסר, פילי פלאות של ממש. אדם גומר מסכת, התרגשות, זה קשר, זה אהבה. ונתן לנו את תורתו, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו אדוני עוז לעמו, ייתן אדוני יברך את עמו בשלום, אדרן הלך הרואה וסליק עליו מסרת ברכות. סליק עליו מסכת שבת. מסכת החיבובים. סליק עליו מסכת פסחים. סליק עליו מסכת ראש השנה. סליק עליו מסכת יומא. סליק עליו מסכת סוכה. סליק עליו מסכת ביצה. לשלומם של החיילים, לשלומם של כל הפצועים ולהשבתם במהרה של כל החטופים והשבויים שיחזרו אלינו בקרוב ממש בריאים ושלמים. שלושה פרקים וסליק עליו מסכת תענית. סליק עליו מסכת מגילה. סליק עליו מסכת מאוד קטן. סליק עליו מסכת חגיגה. אשריכם אשר חלקכם. זה רק מה שבאתי להגיד, באמת לא יאומן, לא יאומן. יראת השם טהורה עומדת לה, משפטי השם האמת צדקו יחדיו.